המאבק נגד מתווה פראוור, שצפוי לנשל עשרות אלפי בדואים מאדמתם, עולה מדרגה, ואיתו מתעצם גם הדיכוי מצד השלטונות. אמנם בהפגנה השבת ברעת המשטרה הצליחה להתאפק, אך משמרת המחאה בכפר קנה הסתיימה בחמישה עצורים. מארגון עדאלה נמסר כי המשטרה דרשה להאריך את מעצרם ב-15 יום באשמת הפרעה לסדר הציבורי, דרישה שהיא חסרת תקדים ביחס לאשמה. תארו לכם שזה היה קורה ברוטשילד. בעת סגירת המהדורה התברר כי עדיין ישנם מפגינים שלא שוחררו מהמעצר. האגודה לזכויות האזרח פנתה למפכ"ל המשטרה בדרישה לריסון השוטרים. בחלק מהמקרים באמת דווח לנו על עצורים, על אלימות קשה נגד מפגינים, מפגינים שנאלצו לקבל טיפול רפואי בעקבות האלימות הזאת, חניקה של מפגינים, הכאה שלהם בעלות מצד שוטרים, כן? הכל עדיפת המפגינים אל הקרקע, שימוש בפרשים, בשוטרים רכובים על סוסים שנכנסים לתוך המון המפגינים ופשוט דוחפים אותם, שימוש ברימוני גז מדמיע. אני יודעת להגיד את זה רק מהסרטון, סרטון שהגיע לידינו, שבהם רואים שוטרים באמת פורקים כל עול על דוכנים שהיו במקום. חיילים, אתם תוקפים פרמדיקים! ב-1 באוגוסט התקיימו שוב הפגנות נגד מתווה פראוור בצומת להבים, רעת ובערערה שבצפון. עשרות להפגנות ייצאו מכל רחבי הארץ. פרטים בדף הפייסבוק, נעצור את מתווה פראוור.